אלרגיה לפיק, התמדה זה הכל, שום סיבה להפסיק. מנסה להתעלם אבל נהיה לי מעיק, כי שוב את התוכן מנצח השתיק. הפרסומות עולה הווליום בלי שביקשתי, מכסה את האוזניים כי בזה כבר מאס. התוכניות עצמן גם ביסון, מלאות בדאווין מטיפת פסון. אני רוצה לישון מחמת המיעוס, לוחץ מיעוט ממשיך בשיעור, איזה חוסר צניעות. לא על זה הם חלמו בגלות, שמישהו ייקח אחריות על התרבות של המדינה. נתנו לנו לבחור בין בקבוק למחיר. הנה בקע נפל ופספס את המסגרת, וכולם אומרים איזה בעיטה מסוגרת. והעינוך החוזר כולם רואים בבירור כמה זה פשוט להכניס את הכדור. כן זה קצת מאכזב לגלות מקרוב עד כמה אור הזרק פה הוא בצבע צהוב. אני לא מבין למה המוח שלי נסתם, אולי כי העיתון מקושט בדם, אולי סתם כי הכל יותר מדי צהור. זה עושה לי לא טוב, גם אם זה קצת נעים לפשפש לאחרים עמוק בתחתונים. היי, מישהו פה מצליח להתחבב על העם, בסוף המטרה להוריד אותו גם כי אדם חם ואין אורך רוח. ואם ככה זה העץ אז גם ככה אתה בוח. אני רוצה לנוח מחמת המיעוט, רוצה לרדת כי המדינה שלי מתנדנדת בסביבה. Hold on.